מה קורה חברים כאן בריקו משהו? אני לא יודעת כמה אתם שומעים אותי טוב. אני יודע בזמן לא העליתי. האמת היא שאתם רואים בטח מאחוריי, אני לא בבית שלי. אני נמצא נכון לעכשיו, שזה ב10/10, שזה המולדת שלי גם, האמת היא ברח לי השם של זה, לא נורא, ליד סלובניה. אני אהיה שם עוד איזה שעה, עוד איזה כמה שעות אני טס לשם בכל מקרה. כן, רציתי טיפה לשתף אתכם איפה אני נמצא, ואני לא מעלה כי אין לי זמן. אני כמעט אפילו לא יושב על המחשב. נראה לכם טיפה את הנוף שיש פה. אתם רואים כמו כפר ציורי כזה. אתם רואים שם כל הכפר הזה שאתם רואים חוץ כאילו מהפס הזה, פה כל הפס הזה של העצים, וכל הבתים שם שאתם רואים זה מוזיאון אחד גדול בגודל של כפר. רציתי להתקרב לכם, כן, נראה אם אני אצליח לראות את זה. מקסימום מחר נראה אם אני אצלם לכם עוד במקום, עוד ולוג. אז תודה צפיתם, סרטון עדכון קטן. אני הייתי בריקו משהו, ויאללה ביי.